יום אחד ראיתי דבר מעניין מאוד. איזה 15 שנה. היה כאן אצל אבא, ושלום, זה אדם שהיה מגיע מדי פעם, היה מעולם אחר. לא, לא שחור, לא לבן. היה מאוד גיבור, היה אמתן גדול, אלים גדול. היית רואה הזרועות שלו, הוא חושב זה אבטיחים, זה לא מילונים, זה משהו כך. היה אימה גדולה, היה הולך פודד שקים, מרמינן, זה... מרמינן, משהו אחר, זה לא משהו, ירחם אמרחם. השם שלו עבר לידו. כמעט תחנה אחרונה, משהו הזוי. יום אחד ראיתי את זה, אברך אחד מכאן, אברך פשוט. לומד בלילה וביום. כזה חלשלוש נראה, דלפון. ככה סתם איזה, בדיחו אותה, לא, אברך לא מכיר מי זה האיש. ככה הוא היה רוח תומה על אברך הזה. אני ישבתי מהצד מסתכל, והוא לא רואה שאני מסתכל, ואני קולט את זה. אז אמרו לו, ככה בבדיח אותה, בוא נעשה הורדת הידיים. כאילו ככה, משחק של ילדים בגן, עושה ככה. הוא נפגע, מה אתה עשיתי? כאילו, בשנייה, אמרו, כן, בוא. הוא מנסה 10 דקות, הגיבור הזה לא מצליח. והאברך הזה אדיש. הוא יושב, מחזיק ככה את היד, והוא לא מצליח להזיז את היד שלו, וזה הגיבור הזה, האלים הזה, נהיה כולו אדום כמו סלק, כמו ברבה. מכירים ברבה, סלק אדום? ככה, נהיה כולו ככה, מרים, סבאים, מתחיל להזיע, ותור האברך בכלל לא מתאמץ. אחרי 10 דקות, אמרו לו, בסדר, התעייפת? פתאום, בום, נתן לו אחד בשנייה אחת, כי יכול לעשות בשנייה אחת. אתה לא 10 דקות. התאמתי, ראית, אמרתי, שתאברך שמולד. אחר כך אמרתי לו, תאברך, באמת, איך היה לך כזה כוח? אבל הנה הבנתי. זה לא כוח של זרוע. זה כוח של המחשבה. יש אורי גלר. זה מידע היסטורי. איך מעקבים מזלגות וזה, זה ריכוז, מחשבה. היה עליו השלום אלפרין. זה של המשקפיים, רבי רפאל. היה גם גיבור חיל, פעם אחת הביאו אותו לרב עובדיה, הביאו בלטה. אבל לא כמו של היום הקרמיקות האלו שתדרוך עליהם נשברים. אלא בלטות של פעם, איך קוראים להם? האבות האלו, מכירים, בלטות של פעם, ש... זה 1 ל-100 שנה. הביאו לו הרימה של בלטות, מול הרב, מול הבנים שלו, עושה ככה, בכלל בלי איתם, אז זה ככה, בום, בקע אותה ל-2. שמו 2, בום, בקע אותה ל-2, עד 17. 17 בלטות, בום, הוריד עליהם ככה. תשמע, זה יותר מדיסק, הדיסק היה מתפרק, זה לא משהו, לא נתפס. מה זה הדבר הזה? זה כוח של מחשבה. זה לא זרוע, זה מחשבה. זרוע זה תוצאה. כלומר, זה משליך אפילו לכאן, אני מדבר הרבה יותר עמוק, הרבה יותר גבוה. אנחנו מדברים עכשיו בנפש. לכן שורש כל הנפילות, זה נפילה במחשבה. לכן אסור אף פעם להוריד מתח במחשבה. תמיד במחשבה זה יכול להיות מתח גבוה. לכן איפה הנשמה שורה? במחשבה. משכן נשמה במוח, משכן הרוח בלב, משכן הנפש בכבד. כאן חייב להיות תוקף. וכמה שאדם קדוש יותר, טהור יותר, תקיף יותר. תקיף זה לא עצבני, לא, ממש לא. תקיף זה אדם ברור מאוד, שאי אפשר להחתיא אותו, אי אפשר להפיל אותו. הוא יודע ברור מאוד מה הוא רוצה מעצמו. החיים שלו ברורים כמו שמש. אנשים כאלה יגיעו לכל המדרגות.